שלום לצופים שלנו, היום נספר לכם בקצרה על פעילות הורמון הגדילה והשפעותיו על ומהאימונים האירובים והאנאירובים. כל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר. הורמון הגדילה מעורב במטאבוליזם של רקמות השרירים, דבר שחשוב במיוחד עבור אלה שמחפשים להוסיף מסת שריר עזה ולפתח את הגוף שלהם, כמו גם עיצוב מחדש של רקמות השרירים ויתר רקמות החיבור. תפקודו העיקרי של הורמון הגדילה הוא בצמיחת רקמות הגוף השונות, לרבות רקמות העצמות והשרירים. הורמון הגדילה מופרש בכמויות מוגברות כמובן בתקופת הילדות, ולכן גדלים במהירות רבה יותר. הפרשתו מצטמצמת לאחר מכן, ולעיתים בגיל מבוגר יותר כבר היא מפסיקה לחלוטין, בגיל מבוגר יותר אפילו בגיל 30-40 ישנם אנשים כאלה, בגיל 40 למשל, אחר מעשור רגיל לחיים, שכבר לא מפרשים בכלל הורמון גדילה, שזה מצב תקין. יש כאלה שגם בגיל 60-70 עדיין מפרשים הורמון גדילה, זה דבר גנטי ותלוי כמובן במצבים מטבוליים שונים. והציין שלרוב הורמון הגדילה זה שגופנו מייצר ומשחרר תהיה ברמה גבוהה יותר בשלב הראשון של הלילה, ולכן רצוי לישון בשעה ספירה. כשמפחיתים בשעות השינה אנו גם נפחית את הפרשת הורמון הגדילה, אוקיי? וכך גם נגביל את ההחלמה והתאוששות של השרירים שלנו כתוצאה מהאימונים, וגם נצמח פחות לגובה. ולכן צדקו הסבתות שאמרו בעבר, אם לא תישן לא תגדל. אז האמרה הזאת אכן נכונה. אז נרשום שינה נכונה או שינה מספקת או שינה איכותית מאוד טובה. שינה היא חשובה להתאוששות וגדילה. פעילות גופנית היא גורם חשוב לשחרור הורמון גדילה, וזאת לאחר שינה עמוקה וטובה, אוקיי? אז השינה עמוקה וטובה, נרשום אחריה פעילות גופנית, למרות שהיא במקום הראשון. אוקיי? אז אחרי שינה, פעילות גופנית מאוד חשובה לשחרור הורמון הגדילה. כמובן שיש לציין שאימוני כושר גופני או אימונים גופניים גורמים לשחרור הורמון גדילה במנגנונים רבים ושונים, כגון קלט נוירולוגי, גירוי ישיר על ידי קטקולמינים וחומצה לקטית, חומצת תחמוצת החנקן, NO, נייטריק אוקסיד, שאחד מהגורמים שמפרישים אותו בצורה יותר טובה וחומצת אמינו ארגינין, עם פרקורסור שלו, שינויים במאזן חומצי בסיסי, וכמובן שינויים נוספים. אימוני תנגודת נחשבים לגורם המשפיע ביותר על שחרור הורמון הגדילה. אוקיי? הוא נחשב, כלומר, פעילות גופנית אנאירובי, כגון הרמת משקולות, הרמת משקל הגוף, למשל עליות מתח וכולי, מסייעים יותר להפרשת הורמון הגדילה בצורה פיקים יותר גבוהים, יותר גדולים. כמובן שהתדירות מאוד חשובה וזמן המנוחות לא פחות חשוב, אך אנו גורמים לגופנו כך לשחרר כמויות גבוהות יותר של הורמון הגדילה, ונרשום את זה כאן, בנוסף לפעילות גופנית, אז פעילות עצימה ואינטנסיבית. אוקיי? פעילות עצימה ואינטנסיבית מאוד חשובה לעשות פיקים. ככל שהפעילות היא בעל הדרגה גבוהה יותר, ככה ניצור פיקים גבוהים יותר של הורמון גדילה. בנוסף אציין שגם אימוני סיבולת גורמים לשחרור הורמון גדילה, כלומר אימונים אירובים כמו ריצה וכולי. כמובן שריצה למרחקים ארוכים היא פחות יעילה מספרינטים, אוקיי? אז אימונים אינטרוולים יותר יעילים, אבל גם פעילות אירובית עושה את זה. אך הדבר תלוי כמובן בתדירות, בעוצמה, במשך הזמן, וכמו כן ישנם סוגי פעילות אחרים שמתבצעות בצורות שונות. פעילות גופנית שמתבצעת למשל על סף חומצת חלב במשך לפחות 10 דקות, ייצור הורמון הגדילה הגדול ביותר ככה בתגובה הזאת. אך אומר גם שאימוני סיבולת, כאשר הם נעשים בצורה ארוכה יותר, או מוגזמת, מופרזת במרכאות, כי זה דבר מאוד אישי, עשויים לגרום להשפעה ירודה של הורמון הגדילה ודיכוי הורמון הגדילה. כאשר הדבר נמשך על פני תקופה, פרק זמן ארוך,
יותר ממה שצריך בעצם, כמובן בדברים אינדיבידואליים, אפשר ליצור כל מיני פרמטרים בדם, ופשוט אין לדעת אם זה מתאים לבן אדם ספציפי, הפעילות, אז רוב הפרשת הורמון הגדילה פוחתת עם הזמן, וישנה עלייה במקביל של הורמון סטרס אחר שנקרא קורטיזול, אוקיי? הורמון קורטיזול, גם אדרנלין, שהוא אחראי על פירוק רקמות השריר, אוקיי? וגם פירוק רקמות העצם, הוא יוצר אוסטאופורוזיס. ואם אתם רוצים לגבוה לגובה, כמו חשובים וחשובים, ליצור תגובה אנבולית בעצמות, בשרירים וכו'. היות והקורטיזול הוא הורמון קטבולי, כלומר מפרק רקמות עצם, מפרק רקמות שריר, אז אנחנו יוצרים כאן דיכוי של תהליך הגדילה, ומצבי סטרס גורמים לשחרור מוגבר של, או, של אותו הורמון קורטיזול. אז ככל שאנחנו נמצאים יותר במצב סטרס, גם אימון בסטרס, אבל אימון בפרק זמן קצר הוא לא בדיוק אותו דבר, אז ככל שאנחנו נמצאים במצבי סטרס מנטלי, נפשי, מבחנים, לימודים, לא יודע מה, כל אחד מהסטרס שלו, אנחנו ניצור דיכוי של הצמיחה לגובה. יכול להיות גם סטרס מפריטה מחברה, או הורים שהתגרשו וכולי, כל אחד מקבל גם בצורה אחרת. אז אותו ילד שזקוק לגדילה, הוא יעקב את התהליך הזה עקב מצבי הסטרס האלה. וטוב יעשה אם הוא יעשה קצת מדיטציה, יוגה או ספורט, שיפיג את מצב הסטרס הזה, או יוציא אותו מהמצב הסטרס האלה. כמו כן, ישנם תוספי תזונה לספורטאים שמגבירים את הפרשת הורמון הגדילה. הם עשויים לעבוד חלק מטיפול יעיל לאנטי אייג'ינג ולגדילה לגובה, כמובן בעקבות, בשלבי ההתבגרות כמובן, כן, שאנחנו מדברים על הנושא הזה, אך תוסף תזונה לבד לא פותר את הבעיה ולא יגרום לנו לצמוח לגובה. אנחנו צריכים לשלב את התוכנית תזונה נכונה, לתת לגוף את כל הרכיבים שהוא צריך, את כל חומרי הבנייה שלו, וכמובן לשקם אותו ולתת לו את כל המצרכים. אחר מההיבט המנטלי, כמו שדיברתי כאן, שסטרס יכול ליצור מצב של דיכוי הגדילה, ועד למצבים פיזיולוגיים, כמו למשל ויטמין D בתזונה, או כל מיני גורמים נוספים, סידן וגורמים חשובים לפעילות הורמון הגדילה, אוקיי? ולפעילות הצמיחה של העצם בכלל, של השלד בכלל. אז אלה פרטים מאוד מאוד חשובים. אז תוספים אפשר לתת, אבל שוב פעם, כל מקרה לגופו, לא כל תוסף מתאים לכל בן אדם, לכל ילד, אוקיי? יש תוספים שיכולים ליצור נזק, למשל יש תוספים שקצת מגבירים את הטסטוסטרון, את אותו הורמון מין גברי, וכתוצאה מתחילים לדכא את ייצור הגדילה, או ליצור גדילה מהירה ולאטום אותה, לאחסום אותה. אז כי זה הטסטוסטרון גורם להתגרמות של העצמות שלנו, וקצות ההתגרמות של העצמות, וכתוצאה מכך היכולת לצמוח לגובה היא יורדת. יש לציין כי ישנו טיפול טבעי להגברת הגובה על ידי הורמון גדילה טבעי, וזאת ניתן לעשות בהתאמה אישית על ידי תוכנית תזונה, תוכנית אימונים, מתיחות, צמחי מרפא וכולי. כמובן צריך להתייחס לבן אדם, למטופל באופן אישי, אי אפשר לתת ככה תוכנית לכל אחד, כי כל בן אדם זה משהו אחר, משהו שונה. כמו גם יש לציין שאימון יתר או אימון ברמה גבוהה יותר יכולה ליצור גם כן משוב שלילי עקב עלייה ברמת הקורטיזול, שהורמון או הורמון סטרס, ודעיכה או לפגום בהפרשת הורמון הגדילה. אז נרשום אימון יתר מדכא, אוקיי? חשוב לדעת את זה. אימון יתר. או אימון לא מתאים. וכמובן, אם יש לכם שאלות נוספות בתחום, אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות למטה, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, לשתף את החברים שלכם, כמובן להירשם לערוץ שלנו אם אתם מעוניינים בחומר מידע נוסף, אנחנו עושים את זה מדי שבוע, אפילו פעמיים שבוע לפעמים, אז אם אתם רוצים לקבל עדכונים בנושא הבריאות והכושר, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלנו.